ערב טוב לכולם. אנחנו שמחים על ההזדמנות לבוא לכאן ולהציג את ההתחלות הראשונות של המרכז לחקר רב תחומי של הגניזה הקהירית והטמעתה בציבור הרחב. יצא לנו שם קצת מסורבל שאפריים ואני הקמנו השנה באוניברסיטת חיפה. ודרך כמה דוגמאות שאנחנו נציג, אני מקווה שהפעילות שלנו תוכל להראות את הדרכים אליהם. אני מקווה שמה שראינו כאן עד עכשיו מוביל. והרבה מאוד אני מרגיש שאנחנו חווים בעצם לפרויקט פרידברג. ואתם תראו את זה בהמשך. אנחנו הגדרנו לעצמנו שתי מטרות. מטרה אחת היא להפגיש ככל הניתן חוקרים מתחומים שונים לעשייה מחקרית משותפת סביב הגניזה הקהירית, והשנייה להעצים ככל הניתן את ההיכרות הציבורית הרחבה עם הגניזה. והדיגיטציה של כתבי היד של הגניזה ופרויקט פרידברג הוא הפרויקט הרלוונטי ביותר, היא למעשה גורם מאוד מאפשר להקמתו ופעולתו של המרכז שלנו. החל מהעניין המאוד קטן, לאוניברסיטת חיפה יש 30 קטעי גניזה בספרייה שלה. כמובן שזה בטל בהרבה יותר מ-60. וברגע שהכל זמין באינטרנט, אנחנו יכולים במה שהוא פריפריה גיאוגרפית של מחקר מעמדי היהדות בארץ במידה מסוימת, להתחיל התחלות. יתרה מכך, פרויקט פרידברג מאפשר את המעבר אל מה שאני קורא לו מחקר משלב תחומי ידע. כאשר אני, כמי שגדל במרחב הגבולי שבין מה שפה זה החוג לתלמוד והחוג למחשבת ישראל, יש לי לפתע פלטפורמה שמאפשרת גישה לידע ששייך למרחבי עיסוק אחרים של הגניזה, כמו הידע ההיסטורי. ואז אני קופץ לדוגמה אחת, פרויקט המחקר המרכזי שלי באופן ספציפי הוא פרויקט שמתמקד בשאלת התקבלות המדרש והאגדה והאופן שבו הספרות תפקדה בחברה. עכשיו, ברגע שאני רוצה לדעת לא רק מה היה הנוסח של החיבור, ולא רק איפה הוא הופיע, אלא גם מי קרא בו, מה הוא עשה עמו, איך הוא התגלגל ממקום למקום, איך הוא נתפס ואיך הוא השפיע על החברה. אני לפתע צריך לפתוח את המבט שלי מעבר למה שהתרגלתי להסתכל עליו. ואז, למשל, במקרה הספציפי הזה, שאני כמובן לא יכול לספר לכם את כל המהלך המחקרי, כן, אתם רואים, התשבים מתושבי גלעד, שמסומן כאן, אבל אני כמובן לא יכול להציג לכם את כל המהלך המחקרי שעומד מאחורי הסיפור הזה. אבל במקרה הזה, סיפור שבו ויכוח על מדרש שהתחולל בבית הכנסת, אפשר לנו לשחזר איזשהו מעגל מאוד ארוך של מסירה, של מסורת, שעשתה את כל הדרך מארץ ישראל האמוראית, דרך מסלולי מסירה באירופה, ובסוף חזרה לקהיר, לגניזה הקהירית בערבית יהודית. כיצד כל זה התאפשר? כי לפתע הייתה לנו גישה לדרך קטלוגים ותעתיקים של חומרים היסטוריים, לחומרים היסטוריים שאפשרו לנו פתאום לראות שאותה דמות שדיברה על המדרש אצלנו במקום אחר, היא גם הכותבת של חיבור לא ידוע, ובאותו חיבור לא ידוע, בסופו של דבר, מצאנו את אותו דיון שהתחבר, וככה נסגר פה מעגל. המצב הזה שבו אני, אפשר לקרוא לזה, הדיוט בחקר ההיסטוריה של ימי הביניים, יכולתי לעשות מהלך שמשחזר משהו,
הוא התאפשר הודות לזמינות הזו שהדיגיטציה, לא סתם הדיגיטציה, הדיגיטציה עם, עם הקטלוגים הסרוקים ועם הקטלוגים הזמינים לחיפושים, כן, אפשרה. אז דיברנו על, על מחקר בינתחומי, ודיברנו על שיתוף האקדמיה והציבור, שאלו שני היעדים של המרכז. ואני חייב לומר שהרבה מהדוגמאות שאני חשבתי עליהן מראש, ואני לא אסרוק פה את רובם, חלק לא מבוטל מהם עלו כאן במהלך היום הזה, ושמחתי לראות דברים שמתרחשים. אני רוצה לתת דוגמה אחת למשהו שעכשיו אנחנו בשיח ראשוני מול חוקר מהטכניון לגביו, והוא הזנה אוטומטית של זיהויים קודמים לפרויקט פרידר. יש לנו קורפוס של כמה אלפי מאמרים שנכתבו על הגניזה. באלפי המאמרים הללו, שרובם כבר משויכים לקטעי גניזה בזכות הפיביוגרפיה שקיימת בפרויקט פרידברג, יש גם זיהויים לא מעטים של קטעי גניזה. הזיהויים הללו עדיין לא זמינים לנו כמחפשים, אוקיי? עכשיו, טכנולוגיות של למידה חישובית שיודעות לזהות נושא של מאמר ומופעלות בפיזיקה, בכימיה, בכל מיני תחומים, עוסקות בין היתר בדרך לזיהוי נושא המאמר, עוסקות בניקוי המאמר משטויות. למשל, כל התודות המנומסות שאנחנו אומרים בהתחלה, צריך למחוק אותן כדי שהם לא יבלבלו כשמנסים להבין מה הנושא של המאמר. אותה טכנולוגיה שיודעת לזהות איך נראה קטע התודות במאמר, יכולה ללמוד גם איך נראה זיהוי של קטע גניזה ולזהות. זו סיגנטורה, זה משפט בלשון של זיהוי, לחבר אותם ביחד, דרך אישור אנושי, אני מעדיף כמובן, לתוך פרויקט פרידברג. עכשיו, הלאה, עוד דוגמה אחת. כאן לא עם הטכניון, אלא עם IBM חיפה. כן? מדידת מרחק של כתבי יד של ויקרא רבה, על סמך סינופסיס מלא שמיליקובסקי העלה לרשת. שימו לב, ברגע שהמידע זמין, מישהו יכול להפעיל עליו עיבודים, מישהו יכול לעשות עליו משהו שלא עשו עליו עד עכשיו, כן? התוצאה שאתם רואים כאן על הלוח, הצבע הירוק אומר קרבה, הצבע האדום אומר פחות קרוב. המדידה שאנחנו עשינו מאשרת את את הידע הקיים, היא מאשרת לנו באופן חד משמעי ש כל כתבי היד הספרדים קרובים יותר לכל כתבי היד הספרדים מאשר לכל כתבי היד האשכנזים, ולהפך, מתבקש, נכון? עכשיו נמשיך הלאה. כאן סידרנו את הנתונים על פי פרשות לכל האורך והרצף של מדרש ויקרא רבה, ואתם יכולים לראות כאן את הכחול הקטן הזה, הוא כתב יד מינכן, שידוע שעד פרשת 9 הוא אותו דבר כמו כתבי היד האשכנזיים איטלקיים, וזה מאושר פה, הוא באמת ביחד איתם, כן? אבל אז פתאום הוא מתחיל להשתגע והופך להיות כתב היד החריג ביותר של החיבור הזה. זה מופיע כבר במהדורה האקדמית של מרגליות. אלא מה? שעכשיו אנחנו רואים את הידע של מרגליות בצורה מתמטית על הלוח. עכשיו אני מסתכל על הטבלה ופתאום אני רואה שבלי אותה פרשת ט', כתבי היד האשכנזיים תלכים נהיים קרובים במיוחד לדפוס, וזה נשבר בפרשה כ"ו. אני עוד לא יודע להגיד לכם מה עומד ברקע של הממצא הזה, אבל זה קשור לאופן שבו ערכו את הדפוס של ויקרא רבה ולזיקה שלו למסורות הנוסח השונות. נוצר פה ממשק אדם מכונה, שהמכונה נותנת לי תמונה כללית, ואני אגש אחר כך לעשות איתה עוד דברים. עכשיו נגיע לגניזה, ועימי הנתונים שנתנה לנו אותה מכונה לגבי קטעי הגניזה של ויקרא רבה. וכאן אפשר לראות בכחול, החלק לא רואים עליו במספרים, אבל המספרים הכחולים והחלק כאן הם המרחבים שמראים שברוב קטעי הגניזה של ויקרא רבה הם מראים קרבה גדולה יותר לתאים האשכנזיים איטלקיים. מכאן אפשר לחזור לטקסטים ולראות את זה גם במפורט, okay? אבל אתם רואים איך נוצר כאן ממשק אדם מכונה. אז זה ממש על קצה המזלג,
דוגמה למחקרים שהולכים ומתפתחים מתוך הממשק שבין דיגיטציה של כתבי יד לעבודה המחקרית שלנו. הדבר האחרון שאני רוצה שוב על קצה המזלג לרוב, כרגע ממש כהתחלת הדרך בנושא של שיתוף הציבור ובתוך תקווה גדולה לפתח דברים יותר משמעותיים בהמשך, הדבר המועט שהתחלנו איתו היא איזושהי תערוכה שכרגע מסתובבת בקהילות יהודיות באנגליה, ובה אנחנו מנסים את הידע המדעי, האקדמי, היבש של תחום יחסית פילולוגי, ככל הניתן להמחיש בדרך של אינפוגרפיקה, שהגרפיקה מעבירה את האינפורמציה, ובמקרה הזה, כן, יש לי הילד הבלשנות של הפרויקט שלנו, שבדרך כלל עושה את ההיבטים הלשוניים, דוקטורנט מוכשר בשם יונתן ורמסר, במקרה הזה מדגים בצורה יפה עניין של תופעות לשוניות קדומות בקטעי הגניזה של מדרש תנחומה, מול דרדור הטקסט במהדורות הדפוס. ואת אותה תערוכה תרגמנו גם למצגת שמוצגת לציבור הרחב, כאשר הטקסט הדיגיטלי שיורד כבר מאותם אתרים שמשרתים אותנו נאמנה, הופך להיות כלי, במקרה הזה, לשחזור שהציבור הרחב יכול להבין אותו, לראות אותו, בין היתר בגלל מאמץ מאוד גדול של השקעה בדידקטיקה. ספציפית כאן, יש לנו קטע מתוך רשימת מכולת של דרשן בין המאה ה-11. כן? הוא הכין לעצמו מה לומר כנראה כל שבת בבית הכנסת. אוקיי? והנה במקרה הזה, בפרשת בראשית, אנחנו יכולים לזהות איך כל הפסוקים שהוא התעסק בהם קשורים בתמות של בריאת השמיים והארץ, להדגים את זה בצורה מאוד, אני רץ עם זה, כן, בצורה מאוד יפה, ובסופו של דבר אפילו לזהות שכל החומרים הללו כבר נקשרו לפרשת בראשית באותה סוגיה בתלמוד הבבלי, ופחות או יותר שחזרנו את עולמו של הדרשן הזה, אבל גם בזכות הדיגיטציה, בזכות היכולת להראות את החומרים לציבור, יש לנו עכשיו את היכולת לתרגם, להעביר את מה שאנחנו עושים לשפה שרבים אחרים יכולים להבין ולהתקשר אליה. זו דוגמה אחת מתוך כמה שהוצגו על קצה המזלג. אני חושב שנסתפק בזה ונעבור לדברים שעוסק בהם אפרים. בבקשה. לא, אבל אפשר יהיה לעשות אותם. גם כל התערוכה והמצגות עתידים לעלות לאתר שלנו שקיבל זה עתה את הדומיין שלו, אבל עוד לא הוקם. אני צריך את הכרטיס בשביל זה. אין לי את הדומיין כאן, אני לא זוכר אותו בעל פה. כן, כן.